6, 5, 4, 3, 2, אסור עליו לזרוק. Barba, Pablo. Okay.
4. חמש, ארבע, שלוש, שתיים. מה יריד, זה היה חייב להיות? יחרת התקפה. כמה זמן נשאר? נהיה, יש לך פשוט גם אחר. דקה. מון ארבע. תמשיכו, תמשיכו. חצי דקה. יאללה, אין זמן, שמונה ארבע. עשרים שניות. חמש עשרה שניות.